ערב טוב. אני הקשבתי לדוברים הקודמים, ויש לי איזה ויכוח בסיסי עם שניהם, אני חושבת, או שאני לא מבינה אותם. ההתנגשות שאני רואה הרבה מאוד פעמים היא התנגשות שבה מראש ההנחה היא, ובאיזשהו מקום גם פה הרגשתי את זה, שמראש ההנחה היא שיש כללי אתיקה מקצועיים שקובעים מהי הפסיכולוגיה הנכונה, ויש את העקרונות הדתיים, וצריך איכשהו ליישב אותו ביחד, כי הפסיכולוגיה היא הפריורית נכונה, הדת היא הפריורית נכונה, אבל לפעמים זה מתנגש. ואני כבר מרגישה שהמצב הוא בדיוק הפוך, שדווקא מי שאוחז בדגל הטיפולי הליברלי, הוא מטפל ללא ליברלי. אני אתן לכם את הדוגמה הכי בנאלית, ושאני מתקלת בשוב ושוב. מגיע מטופל חרדי למטפל, ואומר לו, אני הומוסקסואל, תרפא אותי. והתשובה שהוא מקבל בפועל, מה שמספרים לי אחרי זה, זה הומוסקסואליות היא לא מחלה, אני לא יכול לרפא אותך, זה לא מחלה. ויושב אותו מטפל שמונה כבר, הוא בסדר, זה לא מחלה, אבל אני לא יכול לחיות עם זה. בעולם הערכים שלי, זה בלתי אפשרי, זה כמו אצלך פדופיליה, לא יכול לחיות עם זה. ולאן מקבל התשובה, זה לא מחלה, אנחנו לא מרפאים הומוסקסואליות. והתשובה עוד יותר ליברלית תהיה, אתה תצטרך ללמוד לקבל את עצמך. והעיקרון הזה, הכאילו פשוט, הוא עיקרון נורא והיום. בגלל שהמטופל הזה לא יכול לקבל את עצמו, בלי לאבד את עצמו. זה לא הולך ביחד. אנחנו יכולים להגיד לו, אנחנו לא יכולים לעזור לך, אבל אנחנו יכולים אולי להקל על הסבל שלך בכל מיני דרכים. אנחנו יכולים להגיד לו, יש אפשרות, אולי, אין אפשרות, לא להבטיח, כן להבטיח, אבל התשובה של אנחנו לא נטפל בך, היא תשובה אנטי-ליברלית. והיא התשובה שמגיעה בדרך כלל מהמחוז הליברלית של התשובות, שמחזיק באתיקה במקרה הזה. ובפועל, אלה התשובות שאנחנו רואים שוב ושוב. כשאדם דתי מגיע לטיפול, כשהנושא מגיע לסוגיות שנתפסות כדבר שצריך לקבל אותו, שחברה הנורמלית מתייחסת אליו כנורמלי, הפתרונות שמציעים לו זה לשנות את תפיסותיו הדתיות ולא לשנות את עצמו. זה יושב על היסטוריה ארוכה של התפתחות העולם הטיפולי בכלל, שבו העולם, הפסיכואנליזה נוצרת בעולם אירופאי שמרני, שבו העקרונות הבסיסיים הם עקרונות של אנשים שחיים בצמצום מאוד גדול במסגרת איסורים חברתיים מאוד מאוד מוקשים, והפסיכואנליזה פותחת פתח לגלות את הנסתר. והכיוון כל הזמן, הכיוון של לחשוף, לגלות, לקבל. התחושה שלי שהיום אנחנו מזמן עברנו את הקו הזה. אנחנו היום נמצאים במקום שבו התחילו תוכניות ריאליטי שבהן אירחנו נשים בגלל שהם הגיעו לאיזשהו הישג. אם היה מקבילית המוחות פעם, לפחות אנשים נבחנו על משהו. היום יש לנו תוכניות כמו מחוברים, שכל המהות של התוכנית זה תקבלו את עצמי כי אני חי, אני נושם, תקבלו אותי. כמו שאני, אני לא צריך להשתנות, הכל מותר. ואולי טיפול יכול להגיד גם הפוך. אני לא נקבל אותך כמו שאתה, אבל נוכל לעזור לך להשתנות. גם זה סוג של טיפול שהוא לגיטימי. אבל מאחורי כל זה שוב יושב העיקרון הכי הכי ליברלי בעיניי, שזה אדם בא לבקש עזרה, אנחנו חייבים להקשיב למה שהוא מבקש. גם לשנוא את אמא שלך זה לא מחלה בספר המחלות. ובכל זאת אנשים מגיעים לטיפול פסיכולוגי כי הם שונאים את אמא שלהם.
אז בקצרים יש פתרון וייפיי, אומרים פתרון הקצר, ורואים אותו מרכיב רובה ושואל את הכתובת של אמא. ווודי אלן מציע למצוא את כל הנוירונים שבהם מקודדת אמא, זה בערך 11,000 נוירונים, ולחסל אותם. ואפשר לעשות את זה בטיפול. אבל אי אפשר לבוא לבן אדם שבא לבקש עזרה ולהגיד לו, אלה הבעיות שהן בעיות שאנחנו מקבלים אותן, כי בעולם הערכים שלנו הן גם כן בעייתיות, ואלה הבעיות שהן לא מקובלות עלינו כבעיות בכלל ולכן לא נטפל בהן, כי אנחנו ליברלים, כי זה מה שראיתי. שם אני רואה את הסתירה הכי גדולה. הסתירה שבה מטפל לא מוכן לקבל את עולם הערכים הבסיסי של המטופל. כמו שנבוא לאדם, למדען, ונגיד לו, רק תוותר על השיטה הלוגית, תוותר על השיטה המדעית. רק זה. ברור לנו שאי אפשר לעשות את זה. להטפל במטופל הומוסקסואל חרדי. ואחד הדברים הכי כואבים ונוראים שיש, באותם מקרים שאנחנו לא מצליחים לתת מענה טוב. ואז אנחנו נתקלים בבעיות אתיות באמת קשות. האם סירוס הוא פתרון לגיטימי או לא פתרון לגיטימי? האם טיפול באברסיה, טיפול שבו אנחנו מצמדים חשק מיני למשהו שלילי, זה לגיטימי או לא לגיטימי? יש המון שאלות שואלות בדרך. אבל נקודת המוצא חייבת להיות שבעולם הערכים של אותו אדם, הפתרון של להיות הומוסקסואל הוא לא פתרון. שזו הזכות שלו להחליט שזה לא פתרון. שזכותו לבחור את הבעיות שהוא רוצה לעסוק בהן. ואני חושבת שהמקום העיקרי של התנגשות שאני רואה בין העולם האמוני לעולם הטיפולי הוא שם. במקום שבו יש איזושהי החלטה מראש, גם אם היא לא נאמרת במפורש, במה נחשב בעיה ומה לא נחשב בעיה. איזה עולם ערכים מקובל עלינו ואיזה עולם ערכים הוא עולם שחור וישן, הוא לא מקובל עלינו. ואנחנו לא מטפלים ככה. ומתוך זה נגזרות הרבה מאוד מהבעיות האתיות הבאות, שבהן הסתכלות ליברלית יוצרת לפעמים פתרונות שנראים לנו פתרונות שחורים וישנים, אבל לפעמים בתוך מסגרת של אמונות, הם הפתרונות הכי טובים שיש, לא מושלמים, אבל טובים, לגיטימיים. אבל זה דורש הסתכלות מאוד מאוד ליברלית. וזה דורש מטפל להיות באמת אמפתי, זאת אומרת, באמת להיות מסוגל לשים את עצמו בנעליים שמישהו מטפל בו, ולתת מענה מתוך נקודת המבט הזאת, מתוך נקודת המבט שיש בעקרונות שאי אפשר לעבור עליהן. גם בעולם שלי אפשר, בעולם של המטופל, המקרונות שהם לא ניתנים, הם הבסיס. הם דברים שאם הוא מוותר להם, הוא מוותר על עצמו. זה החלק הכבד. החלק היותר קל ולא פחות מטריד שאני נתקלת בו בהתנגשות שבין העולמות של מטפלים ומטופלים דתיים ולא דתיים, הוא הרבה מאוד חלקים שקשורים ליכולת לזהות ולהבין את ההפרעה שמענה סובל לצד השני. אחד ברמה של שפה חרדית ועברית הן שפות דומות מאוד, אבל הן שפות שונות. ודווקא בגלל הדמיון שלהם הוא כל כך מתאות, בגלל שיש מילים שהמשמעות שלהם בעברית והמשמעות שלהם בחרדית היא משמעות שונה לגמרי. אבל כל צד בטוח שהוא מבין את הצד השני, כי לכאורה מדברים באותה שפה. דוגמה, אני עבדתי בבית חולים חילוני הרבה מאוד זמן, הגיע מטופל, סיפר שקרה לו כך וכך וכך, ושאלו אותו מצב, והוא אמר בין הזמנים, וכתבו שהוא לא מתמצא בזמן. ויש כל מיני מילים חרדיות שהן לגמרי לא מובנות בעברית, למשל מילה תסבוך. אתה יודע מה זה תסבוך בחרדית? הומוסקסואלי. לא בדיוק, תסבוך זה המילה שאומרת מערכת יחסים צמודה קרובה בעלת גוון אירוטי בין מורה צעירה לבין תלמידה בבית הספר שקשה מאוד לצאת ממנה ושמהצד לא נחשבת מערכת יחסים אירוטית, פחות או יותר זה ההגדרה. זה רק מהצד הנשי של העניין. כן, יש גם תסבוך גברי, זה נכון, שהוא שונה קצת. עכשיו, זו מילה שנוצרת מתוך צורך. זאת אומרת, המילה הזאת קיימת,
כי זו תופעה שהיא שכיחה. לאסקימוסים יש הרבה מילים לשלג. לחרדים יש הרבה מילים למערכות יחסים. אבל אם אנחנו לא מבינים את זה, אנחנו לא יודעים להבין מה הצד השני בעצם אומר לנו. מה זה למשל לא שייך. זאת נורא חשוב, לא שייך, זה מושג כל כך חזק שמי שלא מבין אותו, לא יכול להבין את העוצמה שלו. זאת הייתי פעם בברית והתינוק צרח שרוצה לינוק, והבאתי את התינוק לאמא שלו, ואמר לי, זה לא שייך עכשיו. זה היה לפני שדיברתי חרדית. ולא הבאתי מה, מה זאת אומרת לא שייך? הוא בוכה, הוא רוצה... אמרתי, לא, זה לא שייך. או יש עניין. מושגים בסיסיים שההבנה שלהם היא נורא חשובה. מהמושגים האלה אנחנו ממשיכים לדברים קצת יותר מורכבים. למשל, ממתי זה צדיק וממתי זה אובססיבי. אז מי שדתי יודע שיש דבר שנקרא זמן קריאת שמע. ואם אישה מתפללת 24 שעות ביממה, אז משהו פה לא בסדר. היא לא צדיקה. לעומת זאת, אם מישהו יוצא מהשירותים ואומר לקווים לקווים חלולים חלולים, זה בסדר. כי גם על זה ראיתי שכתבו שהוא פרסברטיבי. אז ההיכרות היא היכרות חיונית, גם איפה, איך תראה הפרעת אישיות חרדית מול הפרעת אישיות חילונית. בחורה עם הפרעת אישיות חילונית, בדרך כלל בגיל 25 תהיה עדיין לבד, בעצמם של שתי מערכות יחסים במקביל מסוכסוכות ומזו, אחת מהן עם עצמה. הבחורה החרדית ואת ה-25 היא נשואה עם שלושה ילדים. אין לנו כמעט תיעוד בספרות על איך נראית הפרעת אישיות של אישה נשואה עם ילדים. אין לנו תיאורים של זה, בגלל שאנחנו... אנשים שהם לא שייכים לחברת האדם הלבן האנגלוסקסי, לא מקבלים מקום בספרות. איך נראית הפרעת אכילה החרדית? איפה נחפש את החתכים שהן עושות לעצמם, הבנות האלה? למה כשמישהו נכנס לחדר ומבקש תור דחוף לבת המתבגרת שלו והסבר הוא כי יש לה אייפון, למה זה מזעזע כל כך? ולמה ברור שמה שאני צריכה לחפש זה מה התמונה שהיא שמה בפייסבוק? ועם איזה בנים יש לה קשר שם? לא נכיר, לא נדע לחפש. לא נוכל לטפל. וזה המקום המפגש השני והחשוב. עכשיו זה כמובן לא רק בין דתיים למטפלים חילונים, אלא זה נכון כשהגיעו לארץ העולים האתיופים, ששילמו מחיר יקר מאוד על חוסר הבנה בסיסית של שפה ושל תרבות, ושהגיעו לבתי משוגעים על אמת, בגלל שפשוט אנשים לא הבינו מה הם אמרו. למשל בתרבות אתיופית, כמו בכמה תרבויות מזרחיות, המונח כואב ומתחלף במונח שורף. אנחנו אומרים כאב לב. הם מדברים על שורף לב הלב. והרבה פעמים זה פורש כאילו זה פסיכוטי, כאילו זה מנותק ממציאות, כי זו תחושה לא תקינה, כי אנחנו קוראים לזה סינסטזיה, שאדם מרגיש תחושה לא נכונה באיבר לא נכון. אבל כאב מוסר כליות וכאב לב וכל המתוק. זה כן תקין, זה תקין, כי זה שלנו. וכן הלאה וכן הלאה. אז המקום ההתנגשות השני, שהוא נראה אולי משעשע מהצד, והוא מה שאנחנו ניסים לתת לו סקירה מקיפה כמה שאפשר, הוא באמת היכולת למצוא את הראי, תמונת הראי החרדית והדתית, של אותן הפרעות קלאסיות, אבל בביטוי הייחודי שלהם, בתוך החברה האחרת. תודה רבה.